16 שנים אחרי הפיגוע הרצחני, בית המשפט המחוזי בירושלים פסק כי הרשות הפלסטינית תפצה את קרוביהם של שלושה ישראלים שנרצחו בכביש 443 בתחילת האינתיפאדה השנייה. שניים מהנרצחים, בני הזוג שרון ויניב בן שלום, השאירו אחריהם שתי בנות שבזמן הפיגוע אימן הצילה אותם כשהגנה עליהן בגופה. אחותו של יניב, אודליה, שגידלה את שתי הבנות מאז איתנו. שלום אודליה משה. שלום וברכה. איך ההרגשה בעקבות פסק הדין היום? סוג של הקלה, סוג של עוד סיבוב בבטן. הרי זה הקלה שמעולה בעצב, אז אין כאן איזה משהו שמח. יש כאן הקלה שבעצם יש כתובת, ויש מי ששלח, ויש מי ששילם, ויש מי ש... יש נימן, יש כתובת, ובעצם זה מה שרצינו להוכיח, והעורכי דין שלנו עשו עבודה מאוד מאוד קשה, ימים ולילות, עורכי דין כהן. אני מניחה שאת מרגישה סוג של סגירת מעגל אפילו, 16 שנים אחרי. מקווה, אני אשמח להגיד את אותו דבר אחרי שנסיים גם בבית הדין העליון, מן הסתם הם בטח ילכו לשם, אבל כן, יש איזה סוג של נשימה יותר רגועה. כן, את גידלת את בנותיו של אחיך שנרצח, הזכייה הזאת מקלה במשהו את הכאב הנורא? אין כאן שום הקלה, כי זה הפרדה מוחלטת. זה שקיבלנו על עצמנו לגדל, זה לגדל, זה בלי שום קשר לכלום. זה לחיות עם הכאב ולגדל ולהיות משפחה נורמלית שחיה ומאמינה בחיים ולהמשיך הלאה ולצעוד קדימה. ולצד זה יש את התביעה. שהתביעה היא סוג של כאב, היא סוג של אזכור כל הזמן שמגיעים לדיונים שהם לא פשוטים ולא קלים, נפשית מצפונית, דיונים מאוד קשים, ועוברים אותם עם קושי רב. ומה הסברת לבנות? בדיוק את מה שהם יודעות, את הכל. את ההליך, את מה שקורה, זה אמנם המון שנים רץ, כל התהליך הזה. בהתחלה הן לא היו מעורבות בכלל, הן היו מן הסתם קטנות, הן מהלך השנים גדלו. היום אפרת כמעט בת 18 ושחר בת 17, מספיק גדולות ובוגרות להבין את כל ההשלכות ולהיות שם איתנו. ולכן באמת לקראת סוף הדיונים הם הגיעו וישבו איתנו שם על הספסל ושמעו וכאבו את... את כאבם וכאבנו, כי בעצם הם חוות את זה פעם ראשונה באותה תקופה. וזהו, ואת יודעת, ברגע שביחד, משפחה כולה ביחד, זה סוג של כאב שמצד אחד הוא כאב, ומצד שני עוטפים אחד את השני, אז איכשהו מחזקים אחד את השני כל פעם מחדש. ואתם אופטימיים שתראו את הכסף, אם בכלל? הנושא הוא לא הכסף. הנושא ממש לא הכסף, ולא לשם הלכנו מלכתחילה. הנושא הוא בעצם להביא את מי ששלח אותם ולהגיד הייתה כתובת ומישהו כאן שילם להם כסף. זה לא הכסף, הכסף הוא פה לא העניין בכלל. בהחלט, אודליה משה, תודה רבה לך על השיחה הזאת. בבקשה, בשורות טובות. כתבתנו טל מאיר, סיפור מרגש, אבל המשפחה לא תראה בקרוב את הכסף בחשבון הבנק. נכון מאוד, הכל תלוי בהחלטת הדרג המדיני. במידה והוא יחליט לאכוף את אותו פסק דין, הוא יכול להורות לקזז את הכספים שישראל מעבירה מכספי המיסים לרשות הפלסטינית. למה הוא עשוי לא לעשות זאת? בישראל יש היום מאות תביעות שנפגעי טרור כנגד הרשות הפלסטינית, ויש הטוענים שמדובר במיליארדי שקלים שעשויים למוטט את הרשות הפלסטינית. מנגד, משפחות נפגעות הטרור טוענות שהרשות מעבירה מדי שנה כ-300 מיליון שקלים למחבלים, למשפחות תומכות טרור, ואת אותם כספים הם יכולים להעביר למשפחות נפגעי הטרור. במידה והדרג המדיני יחליט לעשות את, להורות לאכוף את אותו פסק דין, זה יכול לעבוד תקדים עבור אותם תביעות שהוגשו בעבר כנגד הגורמים הפלסטינים. בהחלט, ציון, מדובר במצב משפטי מורכב. יש כאן משפחות שזוכות בתביעות מיליונים, אבל לא יכולות לקבל את הכסף. מורכב במידה מסוימת, כל פסק דין אפשר לאכוף אותו, על פי הדין, גם פסק חוץ וכל... סליחה. אני רואה בזה, אפשר לאכוף את זה כמובן, צריך לקבל החלטות, הממשלה צריכה... היו מקרים שגם נאכפו, כמו משפחה. ודאי, גם פסק דין שניתנו בניו יורק לגבי... משפחת אונגר למשל. נכון. ולכן, אם זה אכיף, זה אכיף.
אם המדינה מעוניינת ללכת עם זה, רצוי שהיא תעשה את זה. זה עוד כלי במאבק נגד טרור. זה לא רק טנקים ומטוסים ופעילות כזאת או אחרת נגד מחבלים, אלא תפגע להם בכיס, זה עובד, תקפיא חשבונות בנקים שלהם, זה עובד, ולכן אני רואה בזה צעד ברור, מאוד חשוב במאבק ברור, בטרור. ברור, אבל אילה, יש לנו ממשלת ימין שרוצה להיאבק בטרור, ואפשר להיאבק בטרור דרך הכיס, דרך הכסף. ועדיין אנחנו רואים שזה לא קורה, הנה באמת, כמו שאמרה כתבתכם, באמת המצב עזוי. למעשה הגיע הזמן להגיש את המחיר להסתה. ולא יכול להיות, עם כל הכבוד באמת לפסק הדין, לא יכול להיות שעדיין לא התקבלה החלטה בדרג המדיני באמת לקזז את הפיצויים המגיעים למשפחות הנפגעים מהכספים המועברים לרשות. כלומר, הדרג המדיני לא צריך להתחשב בכך שאולי הרשות הפלסטינית תתמוטה תקציבית? אז צריך לבנות מנגנון כדי לעשות את זה בצורה מבוקרת, אכן שלא... שלא תגרום להתמוטטות במכה אחת של הרשות הפלסטינית, ודאי שזה צריך לקרות אלא כחלק מתוכנית יותר גדולה, אבל לא יכול להיות שבגלל שעדיין לא מצאו את המנגנון הזה, אז לא עושים כלום. ממשיכים להעביר בצד אחד את הכספים, מצד שני אנחנו רואים שהרשות באמת כגוף שלטוני ממשיך ותומך באותם המפגעים, אסור לנו לתת לזה יד, הגיע הזמן שמדינת ישראל באופן חד צדדי תקבע מתג המחיר לפיצויים האלה ותקזז אותם כאמור מהכספים המועברים. כן, כתבתנו טל מאיר, תודה רבה, תמשיכי לעקוב אחרי המקרים האלה.